אז אנחנו בדיפטוק, בעוד פרק עם דוקטור אסי הורוביץ, מנכ"ל ומייסד שותף בחברת בריין ויבו, ובפרק הזה נדבר על נוירו-AI. הפרק מוקלט באולפן של סטארט-אפ ניישן סנטרל, הבית של האקוסיסטם הישראלי. אולי נתחיל עכשיו נוירו-AI. נוירו-AI. Let's talk. בסדר. אז בואו נדבר רגע על בעיה שיש היום בעולם. מי שמתעסק היום ב-AI, משתמש בהמון סוגים שונים של מודלים. המודלים האלה לרוב מבוססי דאטה. כלומר, הדוגמה היא, תן לי מספיק דאטה, תן לי מספיק computing power, אנחנו נצליח לייצר תשובה. ואנחנו מדברים פה, נגיד, על היישומים הכי מוכרים, שבצ'אט GPT אני כותבת לו מה כדאי לי לאכול מחר בבוקר שיש בו מספיק חלבון, והוא יגיד, תאכלי א', ב' וג', ואני אגיד, וואו, איזה חכם הוא. אבל זה בעצם איזשהו מודל סטטיסטי שניתח הרבה שיחות והרבה דפי אינטרנט אולי שבהם זה דובר. נכון, אז כאילו בהשאלה נגיד שכאילו ChatGPT מה הוא עושה, שאלת אותו שאלה, אז הוא כאילו שנייה מסתכל בשליפים שלו, נגיד, זה לא באמת ככה, אבל הוא קרא את כל האינטרנט, הוא קרא את כל מה שאנשים חושבים, מה הכי מומלץ לאכול, כאילו, כל יושב אצלו, וזה כאילו, שאלתי אותו שאלה, כמה זה 8 ועוד 8 לחלק ל3 בחזקת 2, והוא עשה את זה במחשבון ונתן לי תשובה. אז אחלה, יש לך מחשבון, כאילו זה, לא באמת חישבת את זה בראש. אז LLM זה משהו די דומה, כלומר, יש באמת, שוב, זה כאילו טכנולוגיה די מדהימה, מאוד מאוד חכמה, על איך לוקחים דאטה שפתי ומצליחים לייצר pattern recognition של מילים, כמו שאני יודע לזהות מספרים. וזה מבוסס טקסט, צריך להגיד. זה מבוסס אך ורק טקסט ואך ורק output, אבל שאלת את השאלה שלך, לרוב הוא מסתכל שנייה על איזושהי התפלגות דאטה, כלומר יש לו את כל הדאטה של כל מה שכתבו בעולם, ונגיד עכשיו שבעשור האחרון, סתם כדוגמה, התשובה לשאלה שלך בדרך כלל הייתה, תאכל חביתה עם טונה ולא יודע מה. זה מה שרוב האנשים אומרים. יש חלק שבכלל מדברים על לאכול בשר, וחלק הם בכלל טבעונים. אבל זה לא במיין דאטה, זה לא בממוצע, ולכן זה לא תשובה שתעלה סטטיסטית. אם תגידי לו, אני טבעונית, אז את תקחי אותו למקום אחר בהתפלגות הדאטה, שיגיד, אוקיי, יש פה טבעונית. הוא ממקד את ההסתכלות רק על הדאטה. בדיוק, והוא ילך לזנב אולי של ההתפלגות של הדאטה שקשורה לחלבון של טבעונים, והוא יביא לך משם. קשה לו מאוד לייצר תובנה, איזשהו reasoning, שעכשיו צריך לעבור מנקודה לנקודה. אם נגיד היית רומזת שאת טבעונית, היית אומרת שאת לאחרונה פחות אוכלת ככה וככה וככה, לא בטוח שהוא היה מבין את ההקשר, והיה יודע עכשיו לקפוץ מהמקום שהוא קבע לעצמו בתוך התפלגות הדאטה, למקום אחר. זה נקרא פרספציה, כלומר, הייתי רוצה שהמודל יבין אותי, יבין איך אני חווה את הדאטה ואיך הוא צריך לחוות אותי, מה שקורה בין שני אנשים שונים, אנחנו פה בשיחה, אנחנו מדברים, ואני מדבר איתכם ורוצים לכם הרבה דברים בראש. ופתאום יש משהו שתופס את האטנשן שלכם ואתם רוצות לשאול אותו, כמו שקורה בשיחה הזאת. הוא לא חייב להיות קשור דווקא, כמו שקראנו בהתחלה, הוא לא חייב להיות קשור דווקא לנושא עצמו. ובני אדם מנהלים שיח שמפרים אחד את השני, כאשר כל אחד רץ על מרחב הדאטה שלו, ויודע לשלוף כל מיני פרטים שלדעתו רלוונטיים לשיחה, וזה מפריע אחד את השני. LLM לא יודע לעשות את זה. הוא יודע להסתכל על מרכז הקומה ולתת תשובות משם. אז יש לנו foundation model, כמו LLM. מצד שני, יש לנו אפליקציות קצה. כלומר, אני הייתי רוצה, לצורך הדיון, שיהיה מודל שאני מסתובב בבית, והמודל יודע שמשהו לא טוב קרה לי היום בעבודה, או שהילד שלי קצת עצוב, אולי קרה לו משהו בבית ספר, ואני בתור אבא רוצה לקבל דיווח, נגיד, שמשהו קרה, ואולי אני צריך לשים לב, אולי לא שמתי לב, אולי אשתי כועסת עליי, שזה קורה כל הזמן, אולי היא לא כועסת עליי. שזה גם. שזה נדיר. קורה. ואז אני אגיד, מדי פעם. כן. אולי עשיתי משהו טוב. ומודלי בינה מלאכותית, קשה להם מאוד להבין את העולם שלנו, איך אנחנו מסתכלים על העולם, איך נראית הבעת פרצוף, מימיקה. הם לא יודעים לקרוא בין השורות, הם יודעים לקרוא את השורות. ואז במעבר הזה בין Foundation Models כמו LLM לבין אפליקציות קצה, יש עדיין פער מאוד מאוד גדול שקשור לאיך בני אדם רואים את העולם. אני אתן דוגמה שנייה מספרית, שנותנים נגיד למודלי LLM לעשות תחרות אפילו בכתיבת קוד, שזה נראה לנו כאילו Game Over, נכון? כאילו LLM לקח. אף אחד כבר לא כותב קוד, האג'נטים כותבים הכל בעצמם, בלה בלה בלה. סטנפורד מוציאים כל שנה איזשהו ריפורט על נקרא AI Index ריפורט,
והם עושים בדיקות בלתי תלויות. מה באמת המודלים יודעים לעשות, ובודקים את כל המודלים. נגיד, בכתיבת קוד, הם מראים שבאמת בכתיבת קוד קצר של עד 8 שעות, כלומר שיש משימה שהיא עד 8 שעות, AI לרוב ינצח בן אדם. ברוב הקודים הפשוטים לכתיבה שלוקח להם זמן פשוט. וזה מה שאנחנו רואים היום, המון כלים, נכון. בייס 44. נכון, נכון. כאשר המשימה היא מורכבת, כלומר, נגיד ב-32 שעות, המודל יורד ל-23% ביצוע, כלומר דיוק. הוא לא מצליח לבצע את המשימה. ו-Human ב-97% דיוק. כי ככל, יש שם איזה רול של 20 סטפס, ככל שאנחנו מגיעים למשהו שהוא מעבר ל-20 שלבים שהמודל צריך לתכנן, כי בסוף כתיבת קוד, אם זה משהו קצר, תעשה לי קוד שמצייר לי ילד, אז הוא יצייר לי ילד. אבל אם עכשיו יש פה איזשהו דאטה שצריך להיכנס ולהגיע ללולה, שאמורה לעשות ככה, ואז ללכת ימינה, ואם זה ככה, אז ככה, ורול בייס, ונותן לו כל מיני דברים שהוא צריך לחשוב על איך הוא עכשיו בונה את הארכיטקטורה של הקוד הזה, זה משהו שמאוד מאוד קשה לו, כי אין לו את היכולת לעשות פלנינג. הוא לא יודע לקחת שנייה זום אאוט, להסתכל על כל הפרויקט, להבין עכשיו איך הוא בונה את כל הרכיבים, לחבר אותם ביחד. הוא לא עושה את הפלנינג, הוא פשוט מתחיל לבצע, ואז הוא יתקע בכל מיני דברים שאנחנו מכירים. אוי, טעיתי, סליחה, כן, יש פה איזה באג, אני שנייה מתקן לך, הוא תיקן אותו, יש באג במקום אחר. נכון, באמת שגם. ואז הדבר... זה יפה ששמת לב. הוא נותן לך גם פידבק, הוא אומר, כל הכבוד, בן אנוש, כן? תפסת אותי איש. כן, והקרוס, תדמיינו כזה גרף שהולך ויורד של AI משעה קוד ל-32 שעות, ו-Human שהולך מלמטה למעלה, משעה קוד שהיה יותר טוב ממנו ל-97% דיוק ב-32 שעות, הקרוס הוא ב-8 שעות. כלומר, אם המטלה היא מעל 20 שלבים או 8 שעות, הבינה מלאכותית תעשה את זה פחות טוב היום מבן אדם. זהו, באתי לשאול אם זה לא פשוט bound by compute, כאילו, אוקיי. עוד 5 דקות תהיה מעבד יותר חזק של NVIDIA, וגם את זה הוא יפתור. שוב, זה יותר בעולמות של פלנינג. פלנינג זה לאו דווקא רק עוד קומפיוט, זה באמת היכולת של מודל לחשוב, באמת לתכנן, לפני שאתה כותב את השורה הראשונה. אז הבנו את הבעיה. כן. איפה ה-AI היום נופל מאחורי היכולת האנושית, מה לזה ולנוירו-AI? אוקיי, אז נוירו-AI בעצם זה תחום שכבר מתפתח ב10 שנים האחרונות. התחיל באקדמיה, בכל העולמות של brain encoding and encoding, שבעצם אומר איך אנחנו לוקחים מוח בכל מיני שיטות הדמיה, מקליטים את התגובה שלו לדאטה. אז אם LLM הוא מודל שפה, אז brain encoding ו-decoding זה כמו brain LM. יש לי מודל שפה של מוח. הוא לא בנוי על טקסט, הוא בנוי על תגובות של נוירונים במוח שלי. ואגב, לא רק נוירונים, יש לנו עוד דברים. עוד תאים במוח שבעצם משתתפים בקבלת החלטות ובדברים אחרים. וכשאני מקליט את ה-feature space המוחי, כלומר, את איך שמוח מייצר פיצ'רים או מייצר תובנה מתוך דאטה, וגם את הפיצ'רים של הדאטה עצמו, אז אפשר לייצר טרנספורמרים שהם בעצם Google Translate, שמתרגם בין השפה של הדאטה, שזה הפיצ'רים שלו, נגיד צבע, לבין השפה של המוח, שפה נכנסות מפות הכבישים שדיברנו עליהם, ואיך המוח שלי עובד, ואיך המוח שלי מגיב, ואני מייצר טרנספורמרים שיודעים להמיר מפה לפה. אבל בעצם אנחנו היום לא יודעים למפות את כל הדרך שבה המוח עובד. זאת אומרת, מה משפיע על כל דבר, אני חושבת, כן. זאת אומרת, בשביל להבין את איך שהוא עושה את זה, אנחנו צריכים להבין קודם כל, בשביל למפות את זה לנוירו-AI, צריך להבין קודם כל מה הוא עושה, מה המוח שלנו... נכון, אז אני רק אגיד קודם כל שנוירו-AI זה אחד הדרכים לפתור את הגאפ הזה שדיברתי עליו. יש גאפ של ריזנינג, ונוירו-AI זה אחד הדרכים. מודלי עולם זה דרך אחרת, ונדבר גם על זה עוד מעט. אבל לשאלה שלך, קודם כל, אנחנו לא יודעים איך מוח עובד, ויש פה גם שאלה מעין פילוסופית אולי, או פרדוקסלית, האם מוח יודע להבין מוח? לא יודעים. אבל אנחנו לא טוענים שאנחנו מבינים את המוח, או יודעים למה הוא עושה את מה שהוא עושה, אבל מצאנו שיטות מאוד חכמות, פשוט להעתיק את הפעולה שלו. בלי להתיימר. כקופסה שחורה בעצם? היא לא בדיוק קופסה שחורה, כי כן, כלומר, אני כן יכול להגיד שעכשיו בשיחה הזאת, שאת שאלת אותי, והמוח הדיגיטלי שלי נמצא פה לידי, נדלק לי המגדלה, שזה מוקד הפחד, בסדר? ואולי שאלת משהו שטיפה הלחיץ אותי. אל תפחד, מני עשה, אנחנו מכירים. משתדל. הכל בסדר. בגלל שאנחנו מכירים, אני מפחד. זה מרחב בטוח. או שלא. או שלא. ואז אני יכול להגיד, אוקיי, זה אזור שקשור לפחד, אני יודע שפחד נדלק, אני רואה שהוא מפחד, אני יודע להגיד את זה, אני גם יודע מה הסיבה, ויש פה באמת יכולת של explainability יותר גבוהה ממודלים החיים. But,
למה המודל שלי קפץ בפחד ממה שאמרת לי? אפשר לחפור בזה אצל הפסיכולוג. אבל אין לי את התשובה הזאת, אבל אני כן יכול לראות שזה קרה. אני כן יכול להסתכל על מוח של אנשים, וזה עשיתי את זה על מאות ועל אלפי אנשים שסרקנו. אפשר להסתכל על איך אנשים קולטים דאטה ומה קורה להם במוח, מה קורה להם בפנים. הם לא צריכים לדבר את זה. הם גם לא תמיד הצליחו לדבר את זה. אז בעצם זאת השכבה, נקרא לזה הלא טקסטואלית של הפרשנות האנושית. נכון. בעצם תחשבו שאנחנו עכשיו מייצרים תקשורת עם מילים. אני מדבר, אתם מדברות, וכל מי ששומע אותנו קורא לו בראש כל מיני דברים שאנחנו לא יודעים אותם. לא בטוח שהוא מבין את מה שאנחנו אומרים כמו שאנחנו מדברים. אנחנו מקווים שהוא נורא נהנה, והוא מרגיש שהוא ממש, שומע. אני מקווה שלא נדלק. חייו משתנים לטובה. שלא נדלק לו זה אמיגדלה, כן? הוא עכשיו בפחד מטורף ממה שהוא שומע. אבל זה בעצם הרוד דאטה המוחי. זה הדאטה המקורי. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו מרדדים את כל ה-multiple dimensional המוחי שיש לנו, שזה באמת feeling, כן? זה יותר experiences. אנחנו מרגישים דברים, אנחנו לא יודעים ממש לדברר אותם. ואז אני מנסה לקחת את זה ולהוציא איזשהו משפט שינסה להסביר מה אני חש. וזה מאוד קשה. איך היה בבית ספר? כיף. כיף, כן. בסדר. כיף, בסדר, סבבה. כיף. זה מילה אחת שלא אומרת כלום, נכון? או שאני אנסה להסביר למה אני אוהב את אשתי ואת הילדים. כאילו, מאוד קשה לכתוב את זה עכשיו על מחברת, כי אני לא יודע לכתוב את הדבר הזה, זה איזושהי תחושה. אז רגע, נעצור בדוגמה הזאת, כי נורא מעניינת. אז נניח עכשיו אתה שוכב בתוך ה-MRI, וכל נעים במיקרופון, כנראה הקול של גילה, אומר לך איך אתה מרגיש כלפי המשפחה שלך, ואז משהו קורה, והאירוע הזה מצולם. נכון. ובעצם מהמסלולים האלה שממופים, או התנועה, הפעילות המוחית הזאת, אפשר לגזור משהו. כן. אז אני אתן דוגמה ממש ספציפית שעשינו. אנחנו עבדנו עם אחד מבנקי ההשקעות הכי גדולים בעולם, וניסינו לענות על השאלה איך משקיע טכני של מניות, מרגיש כלפי שינויים של מקרו-כלכלה. כלומר, אני יושב רואה את החדשות של ה-CNN, וראיתי שהולכים לתקוף באיראן. ואתה רוצה להבין את המוח של בנקאי ההשקעות? מה זה עושה לו עכשיו? האם הוא בלחץ? והפיר פקטור שלו עולה, ואז זה ישפיע על מה שהוא יעשה מחר בתיק שלו? או האם הוא צ'יל? עכשיו, יש כל כך הרבה חדשות, כן? בלי עין הרע. לא, זה קצת obvious, אבל לא? כאילו, פה זה נשמע שאין פה... לא, קודם כל, אנשים שונים מגיבים שונה. זה מאוד תלוי בתרבות שלך, ואיפה גדלת, והניסיון שלך וכו'. אז יש מישהו שרואה תיאורטית בחדשות, הולכים לתקוף באיראן, והמחשבה הראשונה או האזור שנדלק לו במוח הוא, צ'יצ'ינג, הזדמנות פיננסית נפלאה, לגמרי. קורית בעולם. לגמרי, כי עכשיו המחירי הנפט יעלו וזה וזה, אז יכול להיות שהוא ייכנס וישקיע בנפט, יכול להיות שהוא גם יחליט שהוא מושך הכל, אני לא יודע. אבל השאלה כאילו, האם בכלל הוא יעשה משהו, כן? כלומר, האם מגיע להחלטה שצריך לעשות משהו. אוקיי, אז הבנקאי הזה תחת המיקרוסקופ אצלכם, ומה רואים? ואז מה שניסינו לעשות זה לבנות מודל מוחי שלו על כל מיני סיטואציות שיש בחדשות. בנינו מודל דיגיטלי שממיר את הפיצ'רים מתוך קטעי חדשות, שזה כתבה שיש בתמונה ויש בטקסט. ואז בעצם יש לי מודל דיגיטלי שהטרנספורמר שדיברתי עליו יודע להמיר את הכתבות לתגובה מוחית. ומהתגובה מוחית אנחנו ניסינו לנבא האם הוא יהיה אופטימי או פסימי. זה פחות או יותר מה שניסינו לנבא. בעצם זה use cases שאתם אומרים בואו נבדוק מה התגובה של הבן אדם ב-use case הספציפי הזה, ולפי זה להבין איך הוא היה נוהג. יפה. ואז באנו לבנק ההשקעות וראינו להם שמולם, בואו ניקח דאטה של שנה וחצי אחורה של כל ה-CNN וה-Fox News, נוציא את הכתבות של כל שעה, ניתן למודל הדיגיטלי, ונשאל את המודל הדיגיטלי, בין -1 ל-1, כמה אתה אופטימי או פסימי, ונוצר גרף. אוקיי? כאילו שעולה ויורד, עולה ויורד, במשך שנה וחצי. והיינו בהלם לראות שהמודל הזה, רגע לפני זה הפאנץ', הוא בקורלציה של 0.87 לוויקס, שוויקס זה מדד הפחד. אז הראינו פעם ראשונה שיש לנו מודל דיגיטלי שמבין אינטואיציה, רגשות, תקראו לזה איך שאתם רוצים, גם קשה לי לשים על זה את השם, אבל יודע לצפות אולי את ה-cause and effect של בן אדם מתוך מה שהוא רואה. זה היה די מרשים לראות את הדבר הזה, וכמובן מפה צצו עוד מלא שאלות על איך אפשר לבנות כל מיני סוגים של מוחות לכל מיני סוגי השקעות, כדי לייצר איזשהו משהו הרבה יותר עמוק. מה השאלה? שנייה, שאלה קודם לפני זה, כמה זמן סרקתם את הבן אדם? 45 דקות.
45 דקות, כן. זה ממש מעט. 172 דאטה פוינטס, שתבינו, אנחנו, AI צריך טריליונים, כאילו, של דאטה פוינטס. כשאתה אומר AI, אתה עוד פעם חוזר ל-LLM, כן, נכון? לא, בכלל, AI. כאילו זה הבייסליין. היום מערכות בינה מלאכותית, עם Machine Learning, Deep Learning, צריכים המון דאטה. אני יכול לעשות קצת Transfer Learning או אופטימיזציה, לא משנה, אפשר לעשות כל מיני קיצורי דרך אם יש לי מודל מוכן ואני מנסה להפתים אותו למשהו אחר. אבל בגדול, המודל הבסיסי צריך להישען על המון דאטה. למה? כי בעצם אין לו רשת, כמו שאני מסתכל על ביולוגיה, לי יש את הרשת שלי, היא מוכנה, כן? עד כמה שהיא טובה, אבל היא מוכנה. אבל אם לוקח רשת שהיא all to all, כלומר, כל הנוירונים, כולם מחוברים לכולם, כל הכבישים מחוברים לכל הכבישים, לכל הערים, מערכת מאוד לא יעילה, מאוד מסועפת, ובעזרת הדאטה אני מנסה שנייה לטייב אותה, אני מנסה לעשות מה שנקרא back propagation, במקרה של artificial neural nets, ולהבין מה באמת מחובר למה, איזה פיצ'רים עובדים, איזה פיצ'רים, לשאלה שאני רוצה לשאול. מוח כבר פתר המון בעיות, ואנחנו מתנהלים בעולם כרגיל. שזה בכלל מגניב, שכאילו אינטואיציה זה ה-LLM במרכאות, או ה-AI הכי מפותח שיש. הכי מפותח שיש. וגם שזה הדבר הבא, כי תמיד אומרים לנו לא להסתמך. לא להסתמך על אינטואיציה. או הרבה פעמים. אז הנה, זה הזמן להגיד, כן להסתמך על אינטואיציה. נכון, אינטואיציה, שוב, זה לא איזשהו gut feel, שזה, לא יודע, עלה לי באוב, זה מבוסס על המון ניסיון חיים. עכשיו, אתה לא תמיד יודע לשים את האצבע ולהגיד, רגע, למה אני מרגיש ככה? למה זה נראה לי לא טוב? אפילו לא החיים שלי אישית, אלא אבותינו, אמותינו. כי אפשר גם לפתוח את זה, כאילו על כל מתנהגויות שמגיעות מדברים שקשורים לשואה, ויש המון מחקרים על דור שני ושלישי בחולדות, ורואים שכל מיני אפקטים שעשו לחולדה מסוימת, זה מגיע גם לצאצאים שלה. זה האפיגנטיקה נראה לי. אפיגנטיקה, נכון. קצת חכם. והדוגמה הכי נחמדה, שגם מאוד מדוברת, זה נגיד מלפפונים וחתולים, ששמים לחתול, כן, ששמים לחתול, אם יש לכם חתול, תעשו את זה בבית. הגענו לפסגת הפרק לדעתי עכשיו, כן. תשימו. שאמרנו חתול. כן, חתול זהו, לא יהיה. הוא מלפפון. פעם הבאה שהחתול שלכם אוכל, תנו לו אוכל, ותניחו מלפפון בשקט מאחוריו שהוא לא מסתכל. מה שיקרה, שהוא יסתובב למלפפון, זה שהוא ייתן את הקפיצה של החיים שלו, כאילו הוא ראה נחש. אני עושה את זה היום בערב. do it, ותצלמי לנו. תצלמי, כן. וזה קצת אכזרי, כן? כי הם מאוד נבלים. ועכשיו יש פה שאלות, כאילו, שוב, שאלתם, כאילו, איך המוח עובד? האם הוא ראה נחש? האם זה פשוט סתם משהו שהפתיע אותו, והייתי שם לו קובייה הונגרית, הוא גם היה קופץ? אבל הוא ראה משהו ארוך וירוק מאחוריו, הוא קופץ. זה איזשהו מנגנון אבולוציוני. חיוות, כאילו, במוח של החתול. חיוות במוח שלו שאומר, תברח, כן? זה ה-flight to fight mode של החתולים. אז... שנייה, אני רוצה לחזור שנייה למודל שיצרתם. כן. הוא בעצם אפשר לכם להבין את מידת הפחד שתיווצר מהידיעה. רק מהידיעה. אבל הוא לא אמר עדיין מה תהיה התגובה של הבן אדם, אלא רק מה רמת הפחד שלו היה. נכון. ומדד הוויקס הוא בעצם מדד שמסתכל על הוולטיליטי של שוק המניות, ואומר כמה שינויים יש בשוק. כלומר, השוק הוא מאוד תנודתי, כי הרבה דברים קורים. אגב, זה יכול להיות מחירות וקניות בו זמנית. או שהשוק הוא די פלט, כאילו, ואז לא קורה הרבה דברים. אז שנייה, אני מנסה לנסח מחדש מה אני הבנתי מה שאמרת עכשיו. אתה אומר שמדד הוויקס הוא בעצם ביומרקר למוחו הקולקטיבי, מוחם הקולקטיביים של בני האנוש. נכון. הוא איזשהו מדד פחד, ככה הוא נקרא גם, שמספר לנו מה קורה בשוק המניות, אבל זה איזשהו ראי למה אנשים חושבים על העתיד. אז בעצם מה שמניע את שוק המניות, בגדול, ובגלל זה גם נקרא מדד הפחד, זה התגובות הנוירולוגיות הבסיסיות ביותר, נכון, זה מה שהוכחתם. נכון, אם אנחנו, ונדבר על זה גם, אני מניח System 1, System 2 של קנמן, אז בעצם קנמן, מי שמכיר, כמובן חתן פרס נובל, הגה את הרעיון שיש לאנשים שתי מערכות של קבלת החלטות. אחת זה System 1, שזה בעצם האינטואיציה. אני ראיתי משהו, יש לי תגובה ראשונית, היא בלתי נשלטת, אני לא חושב אפילו, אני רוצה לקנות את זה, או אני רוצה לברוח מהמניה הזאת, או קיבלתי החלטה במילי סקנד. ושזה קורה לנו, נכנס סיסטם 2, שאומר, רגע, שנייה רגע. תחשוב בהיגיון. תחשוב שנייה רגע, כן. זה נכון, זה לא נכון, אולי מישהו עובד עליך, כל מיני עוקצים, ראית את המכונית הזאת, וואו, אני חייב לקנות אותה. רגע, יש לך כסף, כאילו זה, אתה באמת צריך מכונית. כל מיני החלטות יומיומיות, שמהסנדוויץ' שאני קונה, לקפה שאני שותה, לבגד שאני לובש. וזה הספר לחשוב מהר, לחשוב לאט. בדיוק. שזה בדיוק שתי הסיסטמס. ואני רוצה להציע שמערכות AI, יש להם בעצם סיסטם זירו. למה?
הם לא חיות בתוך קבלת החלטות שלנו כבני אדם, בתוך העולם שאנחנו מכירים, הם לא רואים את העולם שלנו. הם חיים באיזשהו עולם דאטאי, שלנו אין את היכולת הזאת, וזה מדהים, ולכן, כן, מערכות בינה מלאכותית יכולות לנצח בהמון פרמטרים אותנו, כי אני לא יודע להסתכל על מיליון פרמטרים של, לא יודע, מה, של תנועת דבורים ולנחש עכשיו, או אלפא פולד, כן, דוגמה מאוד טובה של דיפ מיינד. איך אני עכשיו מצליח להבין קיפול חלבונים בצורה מאוד מאוד מורכבת, כי זה... כל מה שקשור לניתוח דאטה מאוד נכון, מאוד גדול, אז להם תמיד ננצח. AI לגמרי, יש לו יתרון מאוד גדול עלינו, וזה מעולה. אבל, שאם אנחנו הולכים לבעיות של System 1, System 2, כלומר, שיש אינטגרציה בין מערכות בינה מלאכותית לבני אדם, ואנחנו רוצים שתהיה עבודה משותפת, ואנחנו רוצים ללמוד מתוך ניסיון שקשור לבני אדם, אנחנו לא יכולים להסתמך רק על AI, כי הוא בסיסטם 0, אנחנו רוצים משהו שייתן גם את System 1 וסיסטם 2. אז נחזור לשאלה שלך, אז בעצם אנחנו הצלחנו למדל את System 1 מאוד מאוד טוב, כי ברגע שאתה רואה דאטה ב-MRI, נדלק לך, בלי שאתה אפילו שולט בזה, תגובות אמוציונליות, ראשוניות, זה ה-System 1. זה מגיע מתוך הזיכרונות שלנו, ומתוך הרגשות שלנו, ומתוך החוויות השונות שעברנו בחיים שלנו, וזה פשוט יורה לנו בלי שליטה. System 2 זה מערכת קצת יותר מורכבת, בעצם לעשות הדיגיטציה, כי תלוי בשאלה, כן, אבל אם עכשיו אני לוקח מישהו שהוא מנתח מניות טכני, שמסתכל עכשיו על החברה ועל השוק ועל הגרף של המניות יש לו המון המון דברים שהוא צריך לקרוא כדי לקבל החלטות. זה תהליך הרבה יותר ארוך, שבעיקרון אפשר לכאורה לעשות אותו, אבל תחת MRI זה יהיה מאוד מאוד ארוך, וזה פחות משהו שאנחנו יכולים לשלוף ולזקק בצורה יותר טובה. אז אנחנו יותר ברינביו מתעסק בסיסטם 1, שאגב זה 95% מההחלטות שלנו הם סיסטם 1, למרות שסיסטם 2, בסוף אנחנו הולכים לפי סיסטם 1. זה די רושם ראשוני וזה די דברים האלה. זה די מקבע אותנו לטוב ולרע, אבל ככה אנחנו פועלים כבני אדם בעולם הזה. אבל זה נשמע לי כאילו אינטואיטיבית, עוד פעם, אנחנו בסיסטם 1, אז מותר לדבר על אינטואיציה. זה stating the obvious, לא? זה כאילו, אמרת את המובן מאליו. שאנשים מונעים מפחד, נראה לי? או שזה כוח חזק, או fight or flight. כן. כאילו זה מה שמניע אותנו הכי חזק, פחות או יותר? מה שרצינו להראות בדוגמה הזאת, שבסוף יש בתוך העולם הדיפ-טק, אנחנו המון המון עסוקים במחקר, והמחקר הזה הוא מחקר בשביל לגלות דברים, בשביל להבין יותר טוב מה אנחנו יכולים לפתור. אנחנו לאו דווקא באים בעולמות האלה תמיד עם איזושהי בעיה ידועה מראש ומוגדרת, כמו שקורה בתחומים אחרים, שאני אומר, אוקיי, יש פה בעיה, אני רוצה לפתור אותה, איך אני פותר אותה? בוא נחפש את הפתרון. פה בהרבה פעמים אנחנו, יש לנו איזושהי יכולת מאוד מאוד משמעותית, והשאלה היא, איך אנחנו, כן יש לנו יעד גדול, כן, בסוף המטרה היא, כמו שאמרתי, לחבר בין ה-Foundation Model, שזה LLM, לבין אפליקציות קצה. יש באמצע gap של reasoning ו-planning ודברים ו-emotion שבן אדם יודע לעשות. אז איך מגשרים על זה? במקרה שלנו אנחנו מדברים על זה שצריך מוח, וצריך לסרוק מוחות, וצריך להקליט מוחות, ולהקליט סוגים שונים של מוחות, כדי לקבל או אודיאנס מסוים, או מומחה בתחום מסוים, כדי לפתור את הבעיה הזאת. ואז שאנחנו באים ובעצם מוצאים איזשהו יכולת, אנחנו אומרים, אוקיי, בוא נבדוק אותה בעולם האמיתי. ובעולם האמיתי, אם אנחנו באנו וחשבנו שמצאנו יכולת לקבל סיסטם 1 רגשי, השאלה היא, אוקיי, איפה אני יכול להראות? מספרית, שאני יודע לחזות Human Behavior. שוק המניות זה אחד המקומות הכי טובים לבוא ולעשות את זה, ולכן זה הסיבה שעשינו את המהלך הזה. יש דוגמאות אחרות של איך אנחנו באמת ממדלים אינטואיציה של מומחים. אנחנו לוקחים מומחה מתוך העולם שלו, והוא מקבל החלטה, כמו שהוא מקבל החלטה על הדאטה הזה, ואיך אנחנו משווים מומחה למודל הדיגיטלי שלו, ומראים שאנחנו בקורלציה מאוד מאוד גבוהה. אז ליוס קייסים נוספים אנחנו נגיע עוד מעט. אני חושבת שאנחנו יכולים לסגור את הפרק הזה, שדיברנו על נוירו-AI, ואנחנו בפרק הבא נדבר אולי על דיפ-טק, הזכרת את זה, וזה זמן טוב לצלול מה זה דיפ-טק בעצם. אוקיי.